שישי שמח, חברים. בואו נראה את מוטי. בוקר טוב מוטי, שישי שמח. כמה זה? בוקר טוב. כמה זה בדצמבר אתה מתכוון? בדצמבר. טוב, בדצמבר. רגע, צריך לדף של דצמבר. הנה הדף של דצמבר. אוי, מהר, בואי אם יצליח לעשות את הצהוב בסרטון. סט 151 חלקים. איפה אתה? אי אפשר עם ההתקלות האלה, ראם. אתה מבלבל אותי. אני חייב להיות מוכן לסרטון. סט 151 חלקים, נמכר בשוטף. אמיר, כמה נמכר סט 151? 650. איפה הוא? למה הוא לא ברשימה? הנה, סט 151 חלקים, נמכר 649 שקל בשוטף באתר. כמובן, עם משלוח חינם, מגיע אליכם צ'יק צ'אק, כל הכיף, כל המשחקים. בת ערוכה, בין הראשון לדצמבר עד ה-31 לדצמבר בלבד. הסט הזה יימכר במחיר חסר תקדים של 450 שקלים, כולל מע"מ, כולל משלוח, לא צריך לבוא, לא צריך לעמוד בפקקים, לא צריך למצוא חנייה, הוא פשוט יגיע אליכם הביתה. ב-450 שקלים, כולל מע"מ, כולל משלוח. הסט המלא ביותר, שכולל בתוכו דרייב רבע, דרייב 3 מיניות, דרייב חצי, כל הבוקסות לרבע, לחצי, ל3 מיניות, בוקסות עמוקות, בוקסות קצרות, בוקסות שחורות. סט מפתחות ממידה 6 עד מידה 19, סט רינג ראצ'ט ממידה 8 עד מידה 19, כולל מעריכים, מפצלים, ביטים, ידיעות אלן, כל המסביב, כל זה בתוך מזוודה מגניבה, רק ב-450 שקלים כולל מע"מ, וזה אצלך בבית. אז אל תעשס, אל תגיד אולי, אל תגיד מחר, אל תגיד מחרתיים, כי זה רק בין הראשון לדצמבר עד ה-31 לדצמבר, וכמובן, עד גמר המלאי. יש לנו במלאי כ-120 סטים. אז אגרוז. עולם של פתרונות.